בעזרת השם נמשיך את הסיפור בסיפורי מעשיות, מעשה מבין מלך ובין שפחה שנתחלפו. במעשה הגענו כבר היום לקטע האחרון של הסיפור, שנזכיר בכללות את הנושא של הסיפור. זה שהמיילדת החליפה בין התינוק שהיה בן מלך לבן שפחה, וכל הסיפור למעשה הבן מלך הולך ומברר מי הוא באמת, האם הוא בן מלך או בן שפחה. וכבר הזכרנו ודיברנו על זה כמה וכמה פעמים, שזה מרמז למעשה על המהלך שקורה, על התהליך שקורה בכל אחד מאיתנו, שהבן מלך זה הנשמה האלוקית שבתוכנו, והבן שפחה זה הנפש הבהמית שגם בתוכנו, ואנחנו כל החיים למעשה מבררים בתוכנו מה אנחנו, האם אנחנו בן מלך או אנחנו בן שפחה. כשהבן מלך, שזה הנשמה האלוקית, רוצה את האמת ואת הטוב, להתקרב לקדוש ברוך הוא, לתקן את המידות, להתרחק מתאוות מיותרות של העולם הזה, והבן שפחה שבתוכנו רוצה את העולם הזה. זה בדיוק שתי ניגודים הכי גדולים, וכל החיים אנחנו בעצם מבררים את זה. ואף על פי שבשכל, זאת אומרת, כשאדם רוצה לדעת את האמת, יש לו התעוררות על נקודת האמת, אז בשכל זה יכול שיחה של שעתיים, יכולה לברר את זה, שאנחנו באמת בני מלכים, ואנחנו לא אומרים ברכה לבטלה בבוקר, על אלוקיי, נשמה שנתת בי תאוריי, שאנחנו מודים על הנשמה האלוקית, ואז אנחנו מבררים שזה האמת. אז מה אנחנו אחר כך צריכים לעשות כל החיים שלנו? להסכים בלב שאנחנו בני מלכים ולא בני שפחות. כי הנפש הבהמית יש לה תוקף מאוד מאוד גדול ועוצמתי. היא לא עוזבת אותנו. זה השורש שלה, שזה הסמך מהם, הוא חסיד ברסלב עתיק יומין, ומקיים אין שום יוש בעולם כלל, והוא לא מתייאש. הוא לא מתייאש מלהכשיל אותנו ולהפיל אותנו בכל מיני דברים וכל מיני בחינות. וגם אם האדם זכה והתעלה קצת מעל התאוות הגשמיות של החיים, שגם זה לא כל כך קל ופשוט, אז צריך לדעת, גם שם הוא לא מתייש. אז זה כבוד, זה גאווה, כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה. אז למעשה כל החיים אנחנו מבררים את הבן מלך מהבן שפחה. בסוף הסיפור, האדם היער, שזה מרמז על הצדיק, אומר לבן מלך האמיתי, כדי להגיע לתיקונך השלם, אתה צריך ללכת אל המדינה, והמדינה, השם האמיתי של המדינה זה, המדינה טיפשית והמלך חכם. ועכשיו, מכיוון שהמלך של המדינה מת, והתהפך השם, עכשיו כבר אין את השם האמיתי, השם התהפך. מה התהפך? המדינה עכשיו נקראת המדינה חכמה והמלך טיפשי. והמשימה שלך זה להחזיר את השם לקדמותו. מה הכוונה להחזיר את השם לקדמותו? דהיינו, להחזיר את השם לקדמותו זה שאתה תפעל את הפעולה שיגלו שבאמת השם האמיתי של המדינה זה המלך החכם והמדינה הטיפשית. ואז אתה תגיע לתיקון שלך. כך אמר אדם היער לבן מלך האמיתי, שזה בעצם או יותר נכון שרי המדינה אמרו את זה לבן מלך האמיתי, שהתיקון שלו זה להחזיר את שם המדינה לקדמותו. מה עומק הדברים? מה רבנו מרמז? מה עומקם של הדברים? המדינה טיפשית והמלך החכם. המדינה זה מציאות העולם הזה. המלך זה מלכותו של הקדוש ברוך הוא. ההתגלות של מלכות השם בעולם. הנקודה, הבירור שיש בשם המדינה, זה מרמז על הבירור שבתוכנו. מה העיקר בתוכנו? האם ענייני העולם זה העיקר, וזה בעצם קלקול השם של המדינה, מדינה חכמה, זאת אומרת, נותנים את החשיבות למציאות העולם הזה, או זוכים להגיע למצב שהמדינה טיפשית, הכוונה המדינה תפלה, והמלך חכם, העיקר זה בעצם מלכותו של הקדוש ברוך הוא. באמת, למי אנחנו נותנים את החשיבות? במי אנחנו יותר מאמינים? האם אנחנו מאמינים בענייני המדינה, שזה כל ענייני העולם הזה, או אנחנו בעצם מאמינים בקדוש ברוך הוא, שהעיקר זה המלכות של הקדוש ברוך הוא? ובאמת, להחליף את שם המדינה זה לא פשוט. מכיוון שבתוך עומק עניין ליבנו, עדיין אנחנו
גם אם בשכלנו אנחנו יכולים להגיד, אין עוד מלבדו, ומלכותו בכל משלה, ובעצם כל הבריאה זה כוח השם, זה מה שאנחנו אומרים, שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אלוקנו, זה, הוא בעל הכוחות כולם, כלומר אין שום כוח ואין שום מציאות מבלעדי הקדוש ברוך הוא, עדיין בלב, לקנות את זה בלב, את מלכות השם, אין דבר יותר קשה, אין דבר יותר קשה מזה. וזה מה שהאדם היר, הצדיק אומר לבן מלך האמיתי, כשאתה תחזיר את שם המדינה לקדמותה, דיינו שאתה תקנה בתוכך, שהמדינה טיפשית והמלך החם, שתראה איך כל ענייני העולם הזה תפלים ומשנים ונלווים ענפים של מלכות הקדוש ברוך הוא, וזה אתה תגיע לתיקון השלם שלך. וכשהוא הגיע למדינה, אז השרים של המדינה אמרו לו, כדי להחזיר את השם של המדינה יש לו שתי עבודות. שתי עבודות. אחד זה יש גן, ובגן כל מי שנכנס לגן יוצא בבעלה. למה? כי הוא שומע קולות נוראים בתוך הגן. ואם אתה תבין ותוכל בעצם לתקן את הצעקות של הגן, תסביר לנו למה יש צעקות בגן, כי אף אחד לא יכול להיכנס. כל מי שנכנס לגן מיד יוצא משם בבעלה גדולה מאוד. ולאחר מכן, אחרי שתתקן את עניין הגן, יש עוד תיקון, תיקון הכיסא והשושנה, שאנחנו נראה את זה בהמשך. התיקון של הגן ותיקון הכיסא של השושנה, זה מרמז על נקודה מאוד עמוקה, שהוא בעצם שלמות תיקון האמונה הפנימית, האמונה שבליבנו. מה זה מרמז שתי הבחינות האלה? אנחנו נראה את זה יותר בפרטות, בתוך הסיפור, אבל מה זה מרמז שתי הבחינות האלה? יש גן. וכל מי שנכנס לגן שומע צעקות מאוד גדולות ויוצא בבעלה, בורח מהגן כל עוד רוחו בו. הבן מלך האמיתי שאל את השרים של המדינה, הוא אמר, כשאדם נכנס לגן, האם מרביצים? האם יש שם, נותנים מכות לבן אדם? אמרו לו, לא, הוא רק שומע צעקות והוא יוצא בבעלה, אבל לא מרביצים שם. ואז הוא נכנס לגן והוא זכה לברר את הצעקות של הגן. מה זה שתי הבחינות האלה? הגן והכיסא והשושנה, שזה יותר נראה יותר בפרטים מה עומק הדבר, זה מרמז על תיקון האמונה השלמה שבתוך ליבנו, לא בשכלנו אלא בליבנו. התיקון הגן זה נקרא תיקון היראה הנפולה, תיקון הכיסא והשושנה זה נקרא תיקון האהבה הנפולה. פירוש הדבר שיש שתי מידות שורשיות להעיר בעולם הלב שלנו, בעולם הרגש שלנו. אחד זה מידת היראה, אחד זה מידת האהבה. זה למעשה כולל את כל גווני עולם הרגש שלנו, ההרגשות שיש לנו בלב, למעשה שורשם ומהותם זה היראה והאהבה. בספרי הקבלה והחסידות זה נקרא חסדים והגבורות. החסדים והגבורות הם הבונים את העולם. זה בניין העולם, זה על ידי חסדים וגבורות, שלמעשה, הלכה למעשה, זה תיקון היראה ותיקון האהבה. תיקון היראה והאהבה זה שני כוחות מאוד גדולים, זה שתי הערות רוחניות מאוד גבוהות, שלמעשה מאירים בתוכנו, מאירים בתוך הלב שלנו, ואותם אנחנו צריכים לתקן, את שתי הבחינות האלה אנחנו צריכים לתקן. כמו שאמרנו, זה יראה ואהבה. היראה ואהבה אצל כל אדם היא נפלה. יש נפילת היראה, יש יראות נפולות, אהבות נפולות. כדי להגיע לאמונה שלמה, אנחנו צריכים לתקן את שתי הבחינות האלה. הבחינה הראשונה זה היראה. העולם הזה מפחיד את האדם. זאת אומרת, יש דברים בתוך מציאות העולם הזה שמפחידים אותנו. לדוגמה, אדם הולך בסמטה חשוכה בשעה 2 בלילה, שתי קירות, 10 מטר מפה, 10 מטר מפה, משיש, אי אפשר לטפס עליהם. זה המציאות של הסמטה. אי אפשר לטפס על הקירות האלה. הרוחב של הסמטה זה בערך 1.5 מטר. אדם הולך בתוך הסמטה הזאת, שתי דוברמנים בגובה 1.5 מטר, עצבניים רצים לקראתו. באותו רגע, בוא נשאל את עצמנו את השאלה האמיתית. באותו רגע, האדם ממי מפחד? מהקדוש ברוך הוא, משתי כלבים הוא מפחד. אמרתי את הדוגמה הזאת, שאף אחד מאיתנו לא יעמוד בהתנסות הזאת, אבל אמרתי את זה למישהו, אז הוא אמר לי דבר יפה, הוא אמר לי, תראה, אם קורה לי מצב כזה, אם אני מצליח לחשוב במצב הזה, הוא אומר, אני לא בטוח שאני אצליח לחשוב, אבל אם אני אצליח לחשוב, אני אתפלל לקדוש ברוך הוא. מה תהיה תפילתי? הוא אמר לי, יהי רצון שאני אזכה להרגיש בתפילת נעילה של יום הכיפורים, 1/10,000 מהפחד שיש לי בשלי הכלבים האלה. בתפילת נעילה, אני לא מפחד, 1/10,000, אני לא מרגיש בלב פחד כמו שאני מרגיש בשתי כלבים שרצים כנגדי. אז רגע, אז מה זה אין עוד מלבדו? הוא בעל הכוחות כולם. שמע ישראל השם אלוקנו, הוא בעל הכוחות, אין שום כוח חוץ ממנו.
אין שום כוח חוץ ממנו, הלכה למעשה. ממי אנחנו מפחדים יותר? משתי כלבים בשתיים בלילה, שתי דוברמנים עצבניים שרצים אלינו, או מהקדוש ברוך הוא בתפילת נעילה של יום כיפורים? לפי האמת, מצד הלב שלנו, לא נעים להגיד את זה. אבל אותו יהודי שאמר לי, יהי רצון, שאני אזכה להרגיש 1/10,000, פחד, יראת השם בתפילת נעילה של יום הכיפורים משתי כלבים כאלה, זאת אומרת אני כבר צדיק גדול, ככה אמר לי. אז אני כבר יכול, אני יכול קצת להירגע שאני מתחיל להיות צדיק, אם אני אגיע למצב של 1/10,000. זאת אומרת שבאמת אנחנו מפחדים מהעולם הזה הרבה יותר ממה שאנחנו מפחדים מהקדוש ברוך הוא. בהלכה למעשה, העולם הזה הרבה יותר מעורר אותנו בפחדים מאשר בעצם מלכות הקדוש ברוך הוא. התיקון הראשון, של האמונה בלב, שזה בעצם תיקון המדינה, לראות באמת שהמדינה טיפשית והמלך חכם, זה להעלות את העירות הנפולות לשורשם. מה הכוונה להעלות את העירות הנפולות לשורשם? להעלות אותם למציאות העליונה והאמיתית שלהם, שאנחנו נזכה להרגיש את פחד השם ולא פחד העולם הזה. יראת השם לחיים, להרגיש את היראה של מהקדוש ברוך הוא ולא מענייני העולם הזה. וצריך לדעת שיש מציאות כזאת. יש, האדם יכול להגיע למצב כזה, שגם אם הוא יראה שתי עריות באים אליו רעבים, הוא מפחד מהקדוש ברוך הוא ולא מפחד מהם. יש כזאת מדרגה, אף על פי שלנו זה נראה היום מציאות כמעט דמיונית, ששתי עריות יבואו אלינו רעבים, שנרגיש באותו רגע בעצם תמיה על הקדוש ברוך הוא, ולא נמות מפחד רק מלראות את שתי העריות האלה, זה נראה מציאות דמיונית, אבל צריך לדעת, אפשר להגיע לזה. יש, הזכרנו לפני כמה חודשים, יש מעשה בגמרא, במסכת סנהדרין, הגמרא מספרת לאחד החכמים, רבי שמעון בן חלפתא. הגמרא אומרת שיום אחד הוא הלך בדרך, ובאו שתי עריות רעבים. והגמרא אומרת, העריות האלה כמה ימים לא היה להם טרף. עכשיו רק ננסה לחשוב, שתי עריות האלה 3-4 ימים לא אכלו. מה, הם רואים בן אדם. על מה הם אומרים העריות? אם הם היו יכולים לדבר, מה הם היו אומרים? מודה אני לפניך שזיבלת לי סעודה טובה. אמנם זה לא מספיק, אבל לפחות קצת מנה ראשונה להשקיט את הרעבון, ברוך השם שיש לי את זה. מה אומרת הגמרא, מה עשה רבי שמעון בן חלפתא שהוא ראה אותם? הרים את העיניים למעלה, ואמר לקדוש ברוך הוא, אני באמת לא מבין אותך. הרי כתוב, התורה, תורת אמת. כשאנחנו רואים תורת אמת, גם הנביאים וכתובים זה תורת אמת. וכתוב, אמר רבי שמעון בן חלפתא, אמר לקדוש ברוך הוא, הרי כתוב, הכפירים שואגים לטרף, ואתה נותן להם את אוכלם ביתו. איך זה, מה, איך לא דאגת להם? הוא היה תמה, רבי שמעון בן חלפתא היה תמה, איך הקדוש ברוך הוא לא נתן אוכל לעריות? זה, בשיא שלוות הנפש, הוא לא מפחד מהם, הוא פשוט לא מבין את הקדוש ברוך הוא. בגלל שהוא שאל כזה, זה היה תפילה, אומרת הגמרא, ירדו שתי חתיכות בשר מאוד טובות לעריות, לאכול. העריות ראו כזה, בשר יורד מן השמיים, אין דבר יותר טוב מזה, אומרת הגמרא, חתיכה אחת של בשר הם אכלו וזה הסביע אותם. טוב, לא, מה שהם, הם כבר לא, זה, הם לא צריכים את זה. עזבו את החתיכה השנייה והלכו. רבי שמעון בן חלפתא לקח את החתיכה הזאת. עכשיו, מה הוא שאל? שאלה. מה השאלה עכשיו שמתעוררת אצל יהודי? כשר או לא כשר? איזה הכשר יש לבשר הזה? אז אומרת הגמרא, רבי שמעון בן חלפתא לקח את החתיכת בשר, הגיע לישיבה ושאל את חכמי הישיבה. הבשר הזה כשר או לא כשר? אמרו לו, אין בשר תמי יורד מן השמיים. זה ירד מן השמיים, מכאן לומדים, מהגמרה הזאת לומדים שיש בדת שמיים. יש כזה דבר שנקרא בדת שמיים, אפשר לסמוך על זה. אדם שפתאום משמיים ירדו עליו סוכריות, שוקולד, יכול לאכול את זה בלי דאגה, יש איזה הכשר של בדת שמיים. זה ככה הגמרה אומרת. אז מכאן אנחנו רואים שיש מקום, שנקרא, שבאמת אפשר להעלות את העירה לשורשה. אנחנו לומדים את זה. הגמרא לא סיפרה לנו את זה כסיפורי צדיקים בעלמא. לדעת, כן, אפשר להגיע למקום כזה. השאלה היא, איך אפשר, מה העבודה? מה העבודה שאנחנו יכולים לעשות כדי להעלות את העירה לשורשה? ברוך אתה, אדוני, אני אומר לך, אדם שהכל נהיה מדברו. יש תורה בליקוטי מוהר"ן, תורה ט"ו, בחלק ראשון, זה נקרא אור הגנוז. שם רבנו אומר יסוד שלכאורה מאוד מפתיע ולא מובן. הכוונה, אחרי שקוראים את זה כן אפשר להבין את זה, אבל לא היינו מבינים, לא היינו יכולים לדעת את זה מעצמנו, זה לא דבר שאפשר להבין את זה בסברה. רבנו אומר שם יסוד מאוד גדול. רבנו אומר
שלמעשה מצד סדר הבריאה, כל הבריאה כולה מפחדת מהאדם היהודי. לא פחד שאנחנו, אנחנו לא הולכים להרביץ למישהו. יראת הרוממות. נשמות ישראל למעשה, זה בכל בחינת הנבראים, זה הבחינה הגבוהה ביותר. זה כותב רבנו חיים ויטל, תלמיד הגדול של רבנו אריה הקדוש, בספר שנקרא שערי קדושה. אומר, שם הוא כותב על המחצבים, מחצבים זה שורשי הבריאה, מה נברא, מה הקדוש ברוך הוא ברא, ספירות, נשמות ישראל, המלאכים, נשמות הגויים, הוא מסביר שם, מעריך ומפרט את כל עניין המחצבים, זה נקרא כל שורשי הבריאה. אומר רבנו חיים ויטל, המחצב, השורש הגבוה ביותר בנבראים, זה נשמות ישראל, זה הרבה הרבה יותר גבוה מנשמות המלאכים, כל שכן מנשמות הגויים. מכיוון ששורש נשמות ישראל הוא במקום הכי גבוה, יש יראה, יראת הרוממות, הכוונה, כמו שאנחנו רואים איזה צדיק גדול, ואנחנו מרגישים יראה כלפיו, לא, הוא לא יעשה לנו שום דבר, נהפוך הוא, רק טובות הוא יעשה לנו, אבל מרגישים יראה, מצדיקים מאוד גדולים מרגישים מפניהם יראה, אז כך כל הבריאה מרגישה יראה במקום המתוקן מנשמות ישראל, יש יראה מנשמות ישראל. הלכה למעשה, אנחנו רואים את זה, מי רואה את זה הלכה למעשה? נהפוך הוא, לא רק שלא מפחדים מאיתנו, רק רודפים אחרינו, ואנחנו מפחדים מכולם, ואף אחד לא מפחד מאיתנו. לכאורה, הרבה פעמים אנחנו רואים את המציאות הזאת. אם כך, למה זה קורה? וזה זה, זה רבנו מסביר, בתורת התוו, רבנו אומר שמה, לכאורה חידוש. הוא אומר, באמת, במצב המתוקן, מפחדים מנשמות ישראל. מה גורם שאנחנו מפחדים ולא מפחדים מאיתנו? נהפוך הוא, אנחנו מאוד פחדנים, מפחדים מכל דבר, אנחנו מפחדים. אומר רבנו שם חידוש גדול. הוא אומר, אדם עושה טעויות בעולם הזה, בכל מיני בחינות, במידות, בתאוות, במעשים, כל אחד, העולם הזה זה עולם של טעויות, זה הארץ הייתה טוב ובואו, זה יש יצרה שאנחנו טועים, כועסים שלא בצדק, מקפידים וכן הלאה, יש הרבה דברים ניתות. אומר רבנו, אילו האדם דן את עצמו פה למטה, על ידי שאדם, מה זה דן את עצמו למטה? מתבונן במעשים שלו, בהתנהגות שלו, עושה חשבון נפש. אדם עושה חשבון נפש, שם רבנו קורא לזה המשפט. המשפט הגמרא שאדם דן את עצמו. לא דן את עצמו ללכת אחר כך, אלא להרביץ לעצמו, אלא עושה חשבון נפש איך התנהגתי. הייתי עם חבר, הייתי בבית, כעסתי, צדקתי בכעס הזה או לא צדקתי בכעס הזה. אדם מתבונן בדרכיו. זה נקרא עניין המשפט. אומר רבנו, אילו האדם דן את עצמו למטה, לא דנים אותו למעלה. למה? על פי מאמר חז"ל, כשיש דין למטה, אין דין למעלה. אבל אם האדם לא דן את עצמו למטה, אז שאין דין למטה, יש דין למעלה. דין יש בעולם, אנחנו צריכים לבחור איפה לעשות את זה, פה או למעלה. אומר רבנו, אם אדם לא דן את עצמו למטה, דנים אותו למעלה, ואומר שם חידוש גדול מאוד, וגוזרים עליו פחד. אומר ככה, רבנו מגלה לנו יסוד מאוד גדול, כל פעם שאדם מפחד, צריך לדעת, זה גזרה בבית דין של מעלה. גוזרים, ממה הוא יפחד, באיזה שעה הוא יפחד, כמה הוא יפחד, כמובן הכל תלוי לפי המציאות של האדם, ואז יורד על האדם פחד. לכן אומר רבנו, ברגע שאדם מתבונן במעשיו, בהתנהגות שלו, מה זה מתבונן, מה זה נקרא? הייתי עכשיו באיזה מציאות מסוימת, איך התנהגתי במציאות הזאת? קרה מצב שהתווכחתי עם מישהו, הקפדתי עליו. אני צודק בהקפדה הזאת? אולי בעצם המידות שלי הובילו אותי להקפיד עליו ולכעוס עליו וכן הלאה. אולי זה בעצם היה משהו מצד המידות שלי, אני צריך לעשות על זה תשובה, לבקש סליחה, אולי ללכת לבקש סליחה מבן אדם, אולי מהקדוש ברוך הוא. ברגע שאדם דן את עצמו למטה, לא דנים אותו למעלה, זה כלל מאוד גדול. אבל אם אדם לא דן את עצמו, דנים אותו למעלה, אומר רבנו, גוזרים עליו לפחד. מורידים על האדם פחד. אם קרה מצב שאיזה כלב יפחיד בן אדם, אומר רבנו, גזרו על הכלב הזה, על השעה הזאת, על המציאות הזאת שתפחיד את האדם למטה. וכן הלאה, כלל עם ישראל, לא מספיק עושים דין למטה עם עצמם, גוזרים גזרה כללית שנפחד. כל אחד, מה שבדיוק הוא מקבל, הם ממציאים לחמאס, נותנים להם כמה טילים, זורקים כמה טילים, עם ישראל נכנס לפחדים. כמו שהיה אז בתקופה שהם זרקו טילים שהגיע עד למרכז הארץ. חצי מדינה הייתה משותקת רק מהפחד. מי שזוכר, מלחמת המפרץ, והיה אין סוף ניסים. רוב הפגיעות היו פגיעות מפחד. אנשים הזריקו לעצמם זריקות, נכנסו לכל מיני פאניקות מהדבר הזה. למה? גזרו אליהם מלמעלה. כי ברגע שאדם
עושה משפט עם עצמו, זאת אומרת, בודק את עצמו, מנסה לתקן את מעשיו, ברגע שלא דנים אותו למעלה, אומר רבנו, אין פחד. ואז אדם לא מפחד, לא גוזרים עליו פחד מהעולם הזה. ואז מה קורה עם מידת הפחד? אומר רבנו, היא חוזרת למקום שלה. מה המקום שלה? יראה מפני השם. אז היראה עולה ליראה את השם הנכבד, כמו שכתוב בפסוק. אז היראה חוזרת למקומה, אדם ירא מהקדוש ברוך הוא. אז העבודה שלנו, הנקודת הפחד, זה בעצם העבודה, זה עבודת המשפט. מכיוון שהזכרנו את זה, אז עזרו להגיד עוד נקודה בעניין הזה של עבודת המשפט. כתוב בזוהר הקדוש, הזוהר הקדוש אומר שמי שעושה חשבון נפש, בלשון הזוהר נקרא מרי דחוש בנה, בעלי החשבונות, פרקרה שעושה חשבון נפש. אומר הזוהר כך, מי שהוא עושה חשבון נפש, לעתיד לבוא שום בית דין למעלה לא דן אותו, אחרי 120 שנה, לא דן אותו, אלא הקדוש ברוך הוא דן אותו. ומי שהקדוש ברוך הוא דן אותו, יוצא זכאי בדינו. ככה אומר, זה לשון הזוהר. זאת אומרת, מה שאמרנו, כשיש דין למטה, אין דין למעלה, זה לא רק עכשיו בתוך המציאות היומיומית שלנו, אלא גם כשאדם, אחרי 120 שנה, שצריך לעלות למעלה, לתת דין וחשבון על כל מה שעשינו בעולם הזה, ואין כזה מציאות שאנחנו לא עושים טעויות, כי זה מציאות העולם ומציאות האדם, ויש פה הרבה יצרה, הרבה בלבול, הרבה הטעיה, אנחנו טועים, אנחנו הרבה פעמים לא מתנהגים כראוי, אבל החז"ל מגלים לנו, נכון, יש יצרה, יש טעויות, אנחנו נכשלים, אבל תדע לך, יש לך דרך מאוד מזומנת, מאוד פשוטה, לתקן בעצם את כל מה שכל אחד מאיתנו צריך לתקן בעולם הזה. אז שרבנו אומר פה, התיקון הראשון, שזה תיקון הגן, הגן זה העולם הזה שמפחיד אותנו, והבנו אומר שהבן מלך שאל שאלה מאוד חכמה, מרביצים? אמרו לו לא, לא מרביצים, רק צועקים. קודם כל, אנחנו לא מקבלים מכות, אבל מפחידים אותנו. מה זה הצעקות? איפה הצעקות האלה נשמעות? איפה, זה, הרי זה משל ורמז, אז איפה נשמעים הצעקות? אומר הבנו, בתוכנו בעצמנו, אנחנו שומעים את הצעקות האלה. מה זאת אומרת? כוח המדמה, כוח הדמיון שבתוכנו מפחיד אותנו. אומר לו, מי יודע מה הולך לקרות? אחד הדוגמאות זה, שעכשיו בכלל ובפרט עכשיו עוברים הרבה ניסיונות עם זה, זה העניין של הפחד בפרנסה. הרבה פעמים אדם מפחד, מה יהיה מחר? איך אני אתפרנס, מאיפה אני אקיים, בפרט יש אישה וילדים, אחריות. מה זה לא רק אני, מילא אני שק שינה יכול להסתדר. קונה קופסת שימורים, אני יכול להסתדר 24 שעות עם שק שלה, מה אכפת לי? גבר, מה אכפת לו? אבל אם יש אישה וילדים, זה כבר לא כך, זה כבר סדר שלם שצריך לדאוג לו. הרבה פעמים רואים שמעמידים אותנו בניסיון, מה ילד יום? לפני כמה שבועות דיברתי עם איזה יהודי, שהיה לו איזה בחינה של כמעט חרדות בנושא הזה, מה ילד יום? באמת היה לו ניסיון לא פשוט, זה לא היה דבר פשוט. באמת היה לו ניסיון מאוד לא פשוט. אז אמרתי לו, תראה, אני רוצה לשאול אותך שאלה. ברוך השם, אתה כבר 30 ופלוס שנים פה בעולם הזה. גדלת באיזשהו מקום, היית בנער, בחור, השתחררת מהצבא, ברוך השם, חזרת בתשובה, הקמת בית. אני רוצה לשאול אותך שאלה. מהרגע שנולדת, עד הרגע הזה, קרה מצב שבעצם נעזבת, היית בחלל פנוי ולא לא דאגו לך, אומר לו, עד עכשיו זה לא קרה. אז אמרתי לו, אז ממה אתה מפחד? אומר לי, אני מפחד מה יהיה מכאן והלאה. אמרתי לו ככה, אמרתי לו, תדע לך, אני רוצה להגיד לך, מי שדאג לך עד השנייה הזאת, הוא גם ידאג לך לאבא. תלמד מהעבר גם על העתיד, שכל אחד יראה כמה ניסים קרו לו בעצם כל ימי חייו, בכלל מכיוונים שהוא בכלל לא חשב, לא ציפה, פתאום, בכל מיני דברים. כמה פעמים הרגשנו שאנחנו רגל אחד על הקרקע, רגל אחד בתהום, לא שמנו לב, בכלל עברנו את התהום. פתאום מצאנו את עצמנו על קרקע יציבה והכל הסתדר. ברגע שאנחנו תמיד צריכים לזכור את הנקודה הזאת, להעלות את הפחדים, את החששות, לזכור, הרי מה, עכשיו נולדנו, ברגע זה נולדנו, לפני 5 דקות, אבל ברור השם כבר כמה עשרות שנים מסתובבים על הכדור הזה, וכמה פעמים היינו במצבים שנראה לכאורה, זהו, קץ לכל בשר, ראינו את הסוף, ותשימו לב דבר מעניין,
יש מצבים שאדם מגיע ממש לחרדות ממה הולך לקרות, מאוד מעניין, כל אחד שיתבונן בחיים שלו יראה את המצב הזה. היה ממש כמעט בחרדות מה הולך לקרות, בלי לשים לב, ממש בסך הדעת, פתאום האדם מוצא את עצמו על קרקע יציבה, ממשיך את הכל כרגיל, הכל בסדר, הפלא הגדול שוכחים בכלל את המצב הזה. כאילו, זה, כאילו לא היה המצב הזה. ולכן לפעמים צריך להתבונן, לראות את גודל ההשגחה הפרטית, בגודל הניסים שהקדוש ברוך הוא עשה לכל אחד מאיתנו, בכל מיני תחומים של החיים. זה כמעט בדור שלנו, קשה מאוד למצוא בן אדם, שלא היה עם רגל אחד על הקרקע, רגל אחד בתאום. מאוד קשה למצוא. אם אתם מצאתם איזה יהודי, תגלו לנו, אולי אני צריך לתת לו איזה פדיונות או משהו, זה משהו נדיר. כמה פעמים בן אדם היה במצב הזה, בלי לשים לב, בסך הדעת, זה מה שהגמרא אומרת, משיח בא בסך הדעת, הגאולה הפרטית באה בסך הדעת, לאדם לא שם לב, פתאום הוא על קרקע יציבה, הכל בסדר, הכל הסתדר, ושוכחים בכלל שלפני כמה שעות היינו בכלל במצב כזה. זה, למה אנחנו אומרים שחשוב להתבונן בזה? לראות את גודל ההשגחה הפרטית, גודל השמירה שהקדוש ברוך הוא שומר עלינו. אבל מה? ולפי האמת, ברגע שאדם מגיע למקום הזה, כל הפחדים וכל החרדות וכל החששות מתעוררים מחדש. זה חוק. כמה שאדם מתבונן, זה תמיד מתעורר מחדש כל החששות האלה. אבל ההתבוננות, התפילה, היא עוזרת לנו לעבור את כל המצבים האלה ביחסית ביישוב הדעת. זה נקרא בשלום לעבור את כל זה. אז כל זה נקרא התיקון הראשון של האמונה הפנימית, הכוונה האמונה שבלב, זה להעלות את היראה לשורשה. ולהעלות את היראה לשורשה זה לדעת, זה אין עוד מלבדו, והוא להאיר את זה בתוך הלב שלנו, כמה הוא משגיח עלינו, כמה הוא שומר עלינו, כמה ניסים מופלאים הוא עשה. באמת, שיבוא משיח צדקנו, הבן אומר שהוא יספר לכל אדם מה נעשה איתו מתחילת הבריאה. אמנם אני עוד לא יודע מה משיח הולך לגלות לנו, לספר לנו, זה עוד לא גילו לי מה הולך לספר לנו, אבל אחד הדברים, ככה אני אומר את זה מסברה, אולי אני טועה, אבל אני אומר את זה מסברה, שהמשיח יגלה כמה ניסים נעשו לכל יהודי בדור שלנו, מה שעוד לא היה מימות עולם כאלה ניסים. זה כל אחד בדור שלנו זה נס. זה בפרט אדם, זה חזר לקרקע שפויה בדור שלנו, צריך לראות שזה הדבר הכי לא טבעי שהוא יהיה שפוי בדעתו. כולם, זה כל אחד יש לו את הסיפור שלו, כי בדור שלנו יש תרבות שלמה, שהתרבות אומרת מניפה לדגל שלה, כל המרבה בלהיות משוגע, הרי זה משובח. בעצם הכותרת של הדור זה, תדע לך, לא נברא העולם אלא כדי שתהיה משוגע. עכשיו כל אחד יש לו כבר איזה מהלך שלו איך להיות משוגע. זה פה בכיוון כזה, בדרך כזאת, אין סוף שיגונות יורדים לעולם. ופתאום, תשימו לב, לא מובן בכלל, כל החיים של הבן אדם משתנים. לטובה. פתאום הקדוש ברוך הוא מעלה אותנו. הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, מעלה אותנו, מוציא אותנו אמרנו קודם, בלשון עדינה, רגל אחד על הקרקע, רגל אחד בתאום. יש כמה יהודים בדור הזה שמעידים שהם כבר היו בתאום. אפילו לא שמו לב איך יוצאים מהתאומות האלה. אז כל זה לחיזוק, ההתבוננות הזאת, המטרה שלה זה לחזק בתוכנו את הביטחון ואת ההרגשה בלב, עד כמה הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, עד כמה הוא משגיח עלינו בהשגחה הפרטית, וכל הזמן צריך לעשות את העבודה הזאת. זה עבודה שכל הזמן צריך לעשות, למה? כי כל יום בבוקר נופלת פתקה משמיים כמה פחדים וחששות הולך להיות לנו ביום הזה. זה כל יום מחדש. זה כל יום זה מתעורר מחדש, עוד חששות, עוד ספקות וכן הלאה. כי זה המלחמה, זה נקרא הגן. הגן שיש שם הצעקות, זה העולם הזה, הצעקות הן בתוכנו, להפחיד אותנו וכן הלאה. אחרי שהבן מלך תיקן את הדבר הזה, והוא תיקן את העניין של הגן, אמרו לו השרים של אותה מדינה, אמרו לו כך, אף על פי כן שראינו ממך דבר כזה, ואף אחד לא הצליח עד עכשיו, הם אמרו לו, עם כל זה בשביל דבר אחד אין ראוי לתן לך את המלוכה, ננסה אותך בעוד דבר אחד, מכיוון שאף על פי שתיקון העירות הנפולות זה דבר מאוד מאוד גבוה, השרים הם מגלים לו, הם אמרו לו,
זה עדיין לא מספיק לתיקון האמונה השלמה, זה לתקן את שם המדינה. ואז הם אמרו לו כך, יש לך עוד ניסיון אחד, היות שיש כאן כיסא מהמלך שהיה, והכיסא גבוה מאוד, וצל הכיסא עומדים כל מיני חיות ועופות של עץ, דהיינו שהם חתוכים ומתוקנים מן העץ. ולפני הכיסא עומד מיטה, וצל המיטה עומד שולחן, ועל השולחן עומדת מנורה, ומן הכיסא יוצאים דרכים כבושים בחומה, והדרכים הם היוצאים מן הכיסא לכל צד, ואין אדם יודע כלל מה העניין הכיסא הזה עם הדרכים הללו. ואלו הדרכים, כשהם יוצאים ומתפשטים לאלן איזה שיעור, הדרכים האלה, אבנו אומר, הם הולכים לכל העולם, יוצאים מהכיסא הזה דרכים לכל העולם. עומד שם אריה של זהב, בדרכים עומד אריה של זהב, ואם ילך ויתקרב אצלו איזה אדם, אזי יפתח את הפה שלו ויבלע אותו. ולהלן, אחרי האריה, הדרך ממשיך להתפשט, כלומר, הדרך ממשיכה ללכת. וכן בשאר הדרכים היוצאים מן הכיסא, היינו שגם הדרך השני היוצא מן הכיסא לצד אחר, הוא גם כן כך, הוא מתפשט, הכוונה, לכל העולם מתפשטים דרכים מהכיסא הזה, ובכל דרך ודרך יש איזה חיה, פה אריה, פה לוי, פה נמר, עומדים, ואם אדם מתקרב אל החיות האלה, החיות האלה עשויות מזהב, הם יפתחו את הפה שלהם ויבלעו כל אדם שיתקרב אליהם. ואמרו לו, אנחנו לא מבינים מה זה הכיסא הזה. מה זה הכיסא הזה, מה זה הדרכים, יש ליד הכיסא מיטה, שולחן, מנורה, אנחנו לא מבינים מה כל העניין הזה. אם אתה תדע להסביר מה זה עניין הכיסא, ותדע לתקן את עניין הכיסא, אז מגיע לך מלוכה. והלך הבן מלך האמיתי, והסתכל וראה שהוא גבוה מאוד. וראה שהכיסא עשוי מן העץ של התיבה שהייתה בידיו. נזכיר רק מה זה התיבה שהייתה בידיו, שהאדם היה נתן לו תיבה, כלי, שאם הוא שם את הכלי על איזה חיה, או על איזה בהמה, החיה או הבהמה מתחילים לנגן ניגונים מופלאים מאוד, שאף אחד בעולם לא שמע כאלה ניגונים מופלאים. והוא ראה שהעץ של הכלי הזה, והעץ של הכיסא זה מאותו עץ, זה אותו סוג של עץ. והסתכל וראה, שחסר מן הכיסא למעלה איזה שושנה. צריך להיות למעלה בכיסא שושנה, והוא ראה שחסר במקום הזה השושנה. ואם היה לכיסא זאת השושנה, היה לה הכוח שיש לה טבע הנעל. היינו הכלי שהיה לה כוח. והסתכל יותר, וראה שהשושנה החסרה, היא נמצאת למטה. למטה בכיסא, השושנה. וצריכים לקחת את השושנה מלמטה בכיסא, ולשים אותה למעלה בכיסא, ואזי יהיה לכיסא את הכוח שהיה על התיבה, לכלי הזה, והכיסא בעצמו ינגן את הניגון המופלא שלו. ולאחר מכן ראה שגם צריך לסדר קצת את המיטה, ולסדר את השולחן, קצת להזיז אותם, ואת המנורה, קצת להזיז אותה על גבי השולחן, ויש עוד כמה פרטים, הכוונה חיות שעשויות מעץ שצריך להזיז אותם, ואם יעשו את כל המלאכה הזאת, יקחו את השושנה מלמטה, וישימו אותם מלמעלה, כי זה הכי חשוב, ולהזיז קצת את הכלים, ועשה את כל זה, הבן מלך אמיתי עשה את כל זה, ואז התחילו כולם לנגן בניגון הנפלא מאוד, ועשו כולם פעולה ראויה להם, וכל הבריאה התמלאה מהניגון המופלא הזה, ואז נתנו לו את המלוכה. ואמרו לו, באמת, אתה הבן מלך, אתה ראוי להיות המלך של המדינה. ואמר הבן מלך האמיתי, אלא בן השפחה, שהלך איתו לכל אורך הדרך, אתה אני מבין שאני הבן מלך באמת ואתה הבן שפחה באמת. כל זה ככה רבנו מספר, רבי נתן כותב, גם אלה דברי רבנו יאיר אחרי שסיפר את המעשה. שהבן מלך זכה להשיג עכשיו בהכרה שלמה שהוא הבן מלך האמיתי. והכל זה היה בסוד תיקון הכיסא. בוודאי שהדברים של רבנו הם פה עמוקים מאוד מאוד. כל פרט פה למעשה זה כל סודות תיקון העולם והבריאה יש בתוך המעשה הזה. נראה כמה נקודות וקצת נתחיל לדבר על הנקודות האלה. דבר ראשון, יש את מציאות הכיסא. ואנחנו רואים שמאוד מאוד תלוי תיקון הבן מלך, זה תיקון העולם, בעניין של הכיסא. קשור מאוד לעניין של הכיסא. דבר שני, אנחנו רואים שהעניין גדול מאוד בתיקון הכיסא זה תיקון השושנה. דהיינו, להעלות את השושנה מלמטה למעלה, לשים את השושנה במקום הנכון שלה. אחר כך יש עוד פרט, זה לסדר את הדברים במקום הנכון שלהם.
כי כל דבר, כל נקודה זה יסודות שלמים. זה לשים את הדברים, לסדר את הדברים במקום הנכון שלהם. דבר נוסף, מה זה העניין של הדרכים היוצאות מן הכיסא ומתפשטים בכל העולם ועומדים חיות שאי אפשר להתקרב אל הדרכים האלה. אי אפשר להמשיך הלאה. אפשר לראות קצת מהדרכים האלה. והדבר האחרון, זה הדבר החמישי, זה בסוף אומר הבן מלך לבן שפחה, עכשיו אני יודע שאני הבן מלך האמיתי ואתה הבן שפחה. זה למעשה חמש נקודות שיש בכל המהלך שרבנו אומר פה. ונתחיל לראות איזה דבר דבר, את הנקודה הזאת. דבר ראשון, מה זה המושג הכיסא? הכיסא, שאנחנו רואים שכל תיקון העולם תלוי בכיסא הזה. ודאי שהכיסא הזה זה מרמז על המושג שהרבה פעמים נתקלנו בו, שנקרא כיסא הכבוד. והתורה מגלה לנו, הקדוש ברוך הוא אומר, אין הכיסא שלם, כי יד על כסייה, המלחמה לשם בעמלק מדור דור. וחזל אומרים, כי יד על כסייה זה על הכיסא. חסר, הכיסא לא שלם. ומה זה הכיסא הזה? זה כיסא הכבוד. ומה שהבן מלך עכשיו מתעסק בתיקונו, זה נקרא, הכוונה היא לתקן את כיסא הכבוד. מה זה המושג הזה, כיסא הכבוד? הרי למטה, למעלה, אין כיסאות ושולחנות וכן הלאה. אז איזה לשון לתאר למעשה דבר רוחני מאוד מאוד גבוה, המושג הזה, כיסא הכבוד, זה מושג רוחני לתאר משהו מאוד גבוה. כיסא הכבוד זה נקרא ההתגלות של הקדוש ברוך הוא בבריאה. זה כביכול, כיסא, אדם יושב על הכיסא. אור השם זה נקרא המלכות, השכינה, אור האצילות, יורד ויושב על הכיסא, ככל שהמושג, אנחנו אומרים שהכיסא יותר מתוקן, פירוש הדבר, המלכות של השם יותר מתגלית בעולם. לכן, כשהכיסא יהיה שלם ומתוקן, למעשה מה זה אומר? זה פירוש הדבר שאור השם, שפע האלוקיות, המלכות של הקדוש ברוך הוא תתגלה בכל העולמות ובכל הבריאה בשלמות. לא יהיה הסתרה. הכוונה, כולם, יודו חעמים אלוהים, יודו חעמים כולם. כל הבריאה כולה תכיר את המלכות של הקדוש ברוך הוא. זה בכללות, זה עניין הכיסא. עניין הכיסא זה למעשה עניין המלכות של הקדוש ברוך הוא שתתגלה. אין הכיסא שלם, הכוונה, אין המלכות של הקדוש ברוך הוא מאירה ומתגלית בעולם בשלמות. חסר, יש פה חסרון. התורה מגלה לנו למה? כי מלחמה לשם בעמלק מדור דור, הכוונה, עמלק, כל כוחות העץ הרע, הם אלה שמפריעים להתגלות המלכות של הקדוש ברוך הוא. על ידי שאנחנו מבררים ונלחמים כנגד העץ הרע, אנחנו בעצם פועלים לתיקון הכיסא. כל מה שיהודי מחליש את כוח העץ הרע בעולם, בתוכנו, את העץ הרע, נלחמים עם העץ הרע שבתוכנו, צריך לדעת, הפעולה היא לא רק בשביל האדם עצמו, הפעולה היא פועלת לכל הבריאה ולכל העולמות כולם. כי כל אדם בעצם מתקן חלק בכיסא, וכשנגמור את העבודה שלנו והכיסא ישלם, מיד זה התגלות משיח צדקנו והתגלות בית המקדש. אז זה היסוד הכללי של המהלך של הכיסא, זה היסוד הכללי. רבנו מציין שיש כמה פרטים בעניין הכיסא שהם כולם פרטי תיקון הכיסא. והדבר, רבנו אומר, והדבר העיקרי זה תיקון השושנה. דהיינו להעלות את השושנה מלמטה ולשים אותה למעלה. מה זה העניין הזה של השושנה? מה רבנו מרמז? הדבר הראשון, בהבנת עניין השושנה, צריך לדעת, יש הזוהר הקדוש שזה החיבור של הכנה לגאולה, כמו שרבי שמעון בר יוחאי אמר, באי חיבורה, יפקון מגלותה, הכוונה ייצאו מהגלות, על ידי הזוהר. הזוהר הקדוש יש לו הקדמה, שזה נקרא הקדמת הזוהר, זה חלק מהזוהר, זה גם מדברי רבי שמעון בר יוחאי ותלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי, וספר הזוהר מתחיל בעצם בהקדמה. הקדמת הזוהר מתחילה בסוד השושנה. הזוהר אומר, יש שושנה, ככה אומר הזוהר בהקדמה, יש שושנה, יש לה 5 עלים ירוקים, 13 עלים אדומים, ושם הזוהר נכנס להסביר את כל העניין של השושנה. רק אמרנו את זה לקשר בין השושנה שרבנו מדבר פה לשושנה שהזוהר אומר. השושנה בגימטריה זה 661, שזה גם גימטריה אסתר. אסתר והשושנה זה גם כן אותו עניין. גם שם הזוהר מציין את העניין הזה. מה זה העניין של השושנה? שבעצם עיקר התיקון תלוי בתיקון השושנה. השושנה נקראת בלשון המקובלים
המלכות של עולם האצילות, או השכינה, או אור השם שמאיר ומתגלה בעולמנו ומנהיג אותנו. השכינה, מלכות האצילות, אור השם, למעשה זה החיות, הנשמה, הפנימיות של כל הבריאה. כל הבריאה זה למעשה קיימת, חיה, פועלת מאור השם. את זה אנחנו צריכים לתקן. יש פה איזו בחינה שאנחנו צריכים לתקן. כך מובא בכל הספרים הקדושים, בזוהר, בכתבי רבנו הארי ובעוד ספרים. יותר לפרוט את זה ולהתבונן בהלכה למעשה. מה זה אומר לנו העבודה הזאת של תיקון השושנה? כל העולמות הרוחניים, כל המידות, הכל בעצם קיים בתוך האדם עצמו. זה קיים בתוכנו. בתוך הנפש, רוח, נשמה שלנו, הכל קיים. למה הכל קיים? כי ככה הקדוש ברוך הוא ברא את האדם. האדם זה הנברא היחידי, האדם היהודי, זה הנברא היחידי שכלול מכל העולמות וכל הבחינות הרוחניות, הכל קיימות בנו. אם יש מקום שנקרא שכינה, מלכות האצילות, כיסא הכבוד, חייב להיות בתוכנו גם כן הבחינות האלה. זה מצטייר בתוך נפש ולב האדם, כל הבחינות הרוחניות. מה זה הציור של השושנה בתוכנו? איך זה מתקבל בתוכנו? בדרך אגב, מה המקור שלנו לדעת שכל העולמות מצטיירים באדם? ודאי זה כתוב בהרבה ספרים, אבל יש לזה מקור בתורה. למעשה בפרשת בראשית, בבריאת האדם, מה כתוב, מה אומר הפסוק? בצלמנו כדמותנו נעשה אדם. זה הפסוק שמעשה, התורה מגלה לנו שבעצם כל סדר בריאת האדם היהודי זה כסדר כל הבריאה. בצלמנו כדמותנו, הכוונה, כל סדר הבריאה. אז השושנה זה עיקר תיקון האדם בתוכנו. בתוכנו יש תיקון שנקרא תיקון השושנה. הזוהר בהקדמה ורבנו מגלים שעיקר תיקון העולמות זה תיקון השושנה. מה הכוונה? עכשיו הלכה למעשה, כפי שזה מצטייר בתוכנו, העניין של השושנה. אנחנו רואים שבאדם יש כוחות שונים, שונים ומשונים בתוך האדם. יש מציאות. למשל, האדם חושב, האדם מרגיש, האדם תאב, האדם יכול להתגבר על עצמו, מסירות נפש וכן הלאה. יש כוחות שונים בתוך האדם. אחד הכוחות, המציאויות הפנימיות, החזקות ביותר באדם, ובאמת זה השורש, שורש האדם, זה האדם מחפש בעולם, בעולם שלנו, האדם מחפש תענוג. אחד הדברים שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו זה בבחינה כזאת שלעולם אנחנו מחפשים תענוג, עושר, שמחה, חיות ושלוות הנפש. שהכל בעצם נמצא תחת הכותרת שנקראת תענוג. זאת אומרת, אנחנו מחפשים שמחה, אנחנו מחפשים חיות בלב, אנחנו מחפשים מנוחת הנפש, שלווה. הכל בעצם כלול בבחינה הזאת של חיפוש התענוג. מאיפה זה נמשך? למה אנחנו מחפשים את התענוג? יש בזה תורות, יש בזה סודות, יש בזה פנימיות. אבל צריך לדעת, התשובה הכללית מה היא? כי ככה נבראנו. זה לא, אין פה טענה על האדם למה הוא מחפש תענוג. זה, כמו שהרמח"ל כותב בתחילת הספר מסילת ישרים, לא נברא האדם אלא להתענג. אמנם הפסקנו את המשפט של הרמח"ל באמצע. הרמח"ל מסיים, לא נברא אדם אלא להתענג על זיו השכינה. אבל אם אנחנו נחתוך את הפסוק באמצע, את המשפט של הרמח"ל באמצע, לא נברא אדם אלא להתענג. זאת אומרת שהרמח"ל כותב פה יסוד מאוד גדול. זה כתוב עוד קודם לכן, אבל הוא מחדד את זה הרמח"ל. החיפוש התענוג, הצורך הפנימי שלנו לתענוג, שכולל את כל הבחינות, חיות, עושר, שמחה, מנוחת הנפש, שלווה וכן הלאה, זה בעצם נמצא בשורש בריאת האדם. אנחנו לעולם מחפשים את, מחפשים את זה. ובאמת על הנקודה הזאת, שאנחנו חייבים בחיפוש התענוג, אדם לא יכול לחיות. אם אדם אומר, אני לא מחפש חיות, לא מחפש תענוג, מה צריך לעשות מיד? לקחת את היד, למדוד את הדופק שלו. למה? אדם חי מחפש תענוג. זה בעצם שורש החיים, לחפש את התענוג. אבל אם כך, מהי נקודת הבחירה? מהי נקודת הבחירה? הנקודת הבחירה שהקדוש ברוך הוא ברא בשביל העבודה, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שתהיה עבודה בעולם הזה, כמו שאנחנו יודעים שיהיה מציאות השכר לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה פה עבודה, השורש של כל העבודה הזה בבירור התענוג. מה הכוונה בבירור התענוג? מצד אחד, בכללות, בצורה כללית, יש שתי צינורות כלליים של קבלת התענוג. יש תענוג שבא מצד הקדושה. זה על ידי תורה, על ידי מצוות, מעשים טובים, תפילה, התבודדות, התקשרות עם הצדיק. אנחנו רואים, אדם, למשל, דוגמה, אדם עושה חסד עם זולתו,
אם הוא עושה את זה בשמחה, לא בכפייה דתית, לא שכופים עליו לעשות חסד, אלא הוא מתעורר מעצמו לעשות חסד, האדם ירגיש אור של שמחה מאוד גדול בלב. אחד הדברים הכי משמחים את האדם זה שאדם זוכר לעשות חסדים השני. באמת, אם היינו יודעים, היינו מחפשים הרבה איך לעשות חסדים אחד עם השני. ואפילו מצד אינטרס, מצד אינטרס, להיות אדם שמח. אדם עצוב, דבר ראשון צריך להציע לו, תעסוק בחסד. לך תיתן לאחרים. אחד השורשים של השמחה זה הנתינה לזולת, אחד מהשורשים העמוקים של העצבות זה שאדם כל הזמן רוצה לקבל. זה, בעומק הדבר הזה, משם זה נובע. אז יש צינור, יש עולמות, זה נקרא המרכבה של הקדושה, מעשה מרכבה, שעל ידי פעולות שאנחנו עושים, לפי מה שהתורה והצדיקים מגלים לנו, אנחנו מקבלים את החיות, את השמחה, את העושר, את המנוחת הנפש, מקבלים את זה מצד התענוג, מצד התענוג האלוקי, שזה הוא כולו קדושה. בשביל הבחירה, הקדוש ברוך הוא יצר עוד מציאות של תענוג. אז שזה בא מהצד השני, זה לעומת זה עשה אלוקים. אדם יכול לקבל שמחה, עושר, חיות, מנוחת הנפש, מהצד השני שכנגד הקדושה. לעולם אנחנו נמצאים באיזשהו מקום של התמודדות מאיפה אנחנו שואבים את החיים שלנו. האם אנחנו מתחברים עם צינור הקדושה, או אם אנחנו מחברים עם הצינור שכנגד הקדושה. זה לעומת זה עשה אלוקים. זה העבודה בעצם, כל התורה, המצוות, המעשים טובים, הצדיקים, ההתחברות שלנו זה שיתנו לנו עצות, כלים, איך אנחנו זוכים להתחבר עם חיות ותענוג הקדושה, ולא עם החיות והתענוג של הצד השני. לכן, כתוב בישעיהו הנביא, אנחנו רואים את זה בקידוש של שבת בבוקר. מה ההבטחה של העתיד לבוא? מזכירים את זה בשבת, שזה איזושהי בחינת העולם הבא. מה אנחנו אומרים? אז תתענג על השם וירכבתיך על במתי ארץ. ישעיהו הנביא בנבואת אמת מבטיח לנו, תדעו לכם, יגיע הזמן שכל התענוגים יעלו אל הקדוש ברוך הוא, שזה יהיה רק מצינור אחד. הגאולה תבטל את הצינור השני. ממילא, ברגע שתבטל את הצינור השני, כל הבריאה כולם ירוצו אל הצינור של הקדושה. כבר לא יש, כבר, אז כבר לא יהיה ניסיון, זה לא יהיה בחירה. בשביל הבחירה, הקדוש ברוך הוא משאיר את המקום הזה. כאשר אדם יהודי, מחפש את התענוג, את החיות, מהעולם הזה, זאת אומרת, הוא רוצה לקבל את זה פה מהעולם הזה, זה נקרא גלות השכינה. כי השכינה, כפי שהיא מצטערת בתוכנו, זה לאיזה צינור אנחנו מתחברים. זה נקרא תיקון השכינה. יש כזה לשון, לאוקמה שכינתה מאפרה, או לייחד קודשא בריך ובשכינתה. מה הכוונה של כל המושגים האלה? הפנימיות שלהם, כפי שזה בתוכנו. הכוונה היא שאנחנו מעלים את הרצון, את הצורך לקבל תענוג, מהעולם הזה מחזירים את זה לנקודה של הקדושה. זה כל עבודתנו. שכינתה באפרה, השכינה באפרה, הכוונה, השושנה, זה כוח, הכוח והרצון והצור לקבל תענוג, זה סוד השושנה שבתוכנו, נמצא בדמיונות העולם הזה. אדם מרגיש, אם יהיה לי מיליון דולר בעובר ובשב, ואם יקרו לי סגן ראש העיר, ואם אני אקבל עוד כמה תאוות של עוגות, שניצלים וקצת התאווה הידועה, אז מעין עולם הבא. על זה, השיר של שבת, מעין עולם הבא, זה נאמר על זה. יש כזה, זה נקרא השושנה בגלות, השכינה בגלות. יש בזה שלבים והרבה דרכים, איך זה יתלבש כל העבודה הזאת במציאות. זה תלוי בדורות. השורש כמובן, זה בחטא אדם הראשון. חטא העגל, הדורות, כל דור ודור, וכל אדם ואדם יש לו את העבודה הפרטית והמיוחדת שלו, איך של תיקון השושנה. לכל אדם יש את זה בפני עצמו. לכן השושנה זה גימטריה אסתר, שזה הסוד של הנשמה שיורדת להסתרת פנים. גם רואים אצל אסתר המלכה איך זה התקיים בהלכה למעשה. היא נשלחה לארמון אחשוורוש. יש לה שם את כל פיתוי העולם. לאסתר יש שם את כל הפיתויים של העולם. מה הוא רצה ממנה? ומה כתוב במגילת אסתר? ואסתר עושה את מאמר מרדכי כאשר הייתה באומנה איתו. אחרי שנסו לאומן זה התחיל כל הסיפור. היא נסה לאומן, ואז הוא חיזק אותה מאוד, מרדכי. הוא היה הצדיק של הדור. ולכן הם התקשרו ביחד עם רבנו. ואז מה הוא גילה לה? מה מרדכי גילה לאסתר? הוא גילה לה, כתוב הרבה בזוהר ובמפרשים, הוא אמר לה, תראי אסתר, גזרה מלמעלה, השם שלח אותך, שולח אותך עכשיו לארמון של אחשוורוש.
הוא ינסה לפתות אותך בכל הפיתויים של העולם. נשאיר את התאווה הידועה. זה עוד סיפור בפני עצמו. הוא ינסה לפתות אותך שימצא חן בעינייך התכשיטים שהוא ייתן לך. ברגע שימצא חן בעינייך תכשיטים שהוא נתן לך, הלבושים של המלכות שהוא ייתן לך, גינות, הקרקרות הכי מהודרות שבעולם, מה הוא רוצה אחשוורוש? מה היצר רוצה מהאדם היהודי? תאמין שיש לי מה לתת לך. תאמין שיש לי לתת לך דברים מאוד מאוד מיוחדים. מרדכי, ועל זה נאמר, ואסתר עושה את מאמר מרדכי כאשר הייתה באמונה איתו, מרדכי אומר לה, תדעי לך אסתר, מה הנקודה של הבירור שלך שמה? יתנו לך את הדברים הכי יפים, הכי מעניינים, הכי מרתקים בעולם. את לא מתפעלת משום דבר. למה היא לא, איך אני לא אתפעל משום דבר? מהטבע של אישה, תכשיטים הכי יפים בעולם, גינות הכי יפות בעולם, מזריקות, זהב, הטבע של האישה. אומר לה מרדכי, את יורדת לבירור שאת צריכה להעלות את השכינה מאפרה. את בעצמך השכינה, אסתר השושנה, שיורדת לברר את זה בתוך הקליפות של העולם הזה. הנקודה היא לא להתפעל ממה שהיצר המציע לנו. תכף נראה איך העבודה שלנו הלכה למעשה, אחרי שכמה עשרות שנים כן התפעלנו. אז עכשיו זה כבר עוד, עוד, עוד בחינה בעבודה הזאת. אבל היסוד של, היסוד הוא, היסוד, הנקודה היסודית היא, זה לדעת, בנפש האדם מחפש תענוגים, חיות ושמחה, זה המציאות המוכרחת אצלנו. הנקודה שלנו זה עם מה להתחבר, עם מה להתחבר. היצרה כל הזמן בא ואומר לנו, תראה מה יש לי לתת לך, הוא חוצפן. ולפני הגאולה כתוב, חוצפה תסגי, שהחוצפה תגדל. אז כתוב בספרים הקדושים, שהחוצפה גדלה בכל הכיוונים האפשריים. בקדושה, בתומה, בכל הכוחות. אחד הבחינות שהיצרה הוא חוצפן, אתם יודעים, הבן אומר שהיצרה מדבר בתוכנו. זה המדברים, שכתוב בסיפור המעשיות. הוא מדבר בתוכנו. אתם יודעים, אחד הדברים מה היצרה אומר לאדם? אומר, תדע לך. אתה רוצה להתחזק בתשובה, בירת שמיים? מה אני אעשה? איזה שטויות שלך, אין לי מה לעשות עם זה. אבל תדע לך, תדע לך, אומר היצרה לאדם, תדע לך, אם אתה מוותר עליי לגמרי, יש לי תענוגים לתת לך, שגם לקדוש ברוך הוא אין את התענוגים האלה לתת לך. תדע לך, שאם אתה מוותר עליי לגמרי, זה יש בחירה, אתה תחליט מה אתה רוצה. אבל תדע, יש לי תענוגים שגם לקדוש ברוך הוא אין לתת לך. שלא אנחנו מאמינים לו או לא. בלב, כן, יש עוד כמה דברים. סיפר לי יהודי לפני כמה זמן, שהוא מאוד רוצה להתחזק בשמירת עיניים. הוא אומר, אבל הוא אומר, אני לא מבין, מה זה הטירוף הזה? מה, הוא בא, הוא נלחם איתי בכל הכוחות, מרים לי את ה... נותן לי פה מכה בסנטר, פותח לי את העיניים. הוא אומר, לפעמים שמים לי איזה ברזלים פה, מכריחים אותי ללכת איזה, אני אומר, טוב, אני אסגור את העיניים, הוא בא ופותח לי את העיניים. הוא אמר לי, אתה יודע, היצר הרע אומר לי בתוכי, תשמע, אם אתה הולך על הנקודה הזאת בשלמות, אין לי מה לעשות, זו החלטה שלך. רק תדע, אתה מפסיד דברים, אין לא ראתה זולתך אלוקים סלע. תדע לך, התענוגים שאני יכול לתת לך, רק בראייה. הוא לא נעצר שם, אבל אחד התחומים, זה אפילו הקדוש ברוך הוא לא יכול לתת לך כאלה תענוגים. בעוונותינו הרבים, אנחנו לפעמים מקבלים את מה שהוא אומר. לפעמים מסכימים עם הדברים שהוא אומר. מה? כל זה בעצם הבירור של השושנה. זה הבירור של, זה בירור התענוג, החיפוש וכוח התענוג שבתוך האדם, זה נקרא החיפוש השושנה. לכן, הבן מלך האמיתי ראה שעיקר תיקון הכיסא, זה גילוי מלכות הקדוש ברוך הוא בעולם, זה להעלות את השושנה מלמטה, לשים אותה למעלה. מה הכוונה? מה הכוונה? להתחבר ולאט לאט גם להשיב את זה ללב ולהפנים את זה, שבאמת התענוג היחידי האמיתי, היחידי האמיתי, זה רק להיות עם הקדוש ברוך הוא. ואין שום תענוג אמיתי אחר. כל השאר זה אין סוף שקרים, מתוחכמים בבימוי הכי טוב בעולם, בתיאטרון הכי טוב בעולם, זה דברים שמבריאת העולם לא היה כמו התיאטרון של היום. כל העניין של הוליווד זה לשדר לנו את המסר הזה, של השושנה, להשאיר את השושנה למטה. ממני תקבל את התענוגים. היצר צועק דרך המדיה, דרך האפליקציות, דרך האייפונים, דרך כל הבריאה הוא צועק. השושנה, התענוג האמיתי אצלי. אז אנחנו צריכים לדעת, עבודתנו, תיקון, מה ששייך לנו בתיקון הכיסא, שזה תיקון מלכות השם, זה להעלות את השושנה למעלה. זה התיקון הגדול ביותר. השאלה כמובן, השאלה הגדולה, זה איך עושים את זה הלכה למעשה. מדוע? כי אין סוף מלחמה,
היצר נלחם כנגדנו, אין סוף מלחמה בדבר הזה. האדם מתחזק, האדם רוצה לעזור בתשובה, אז פתאום באיזה עוגת שניצל, באיזה תאווה, באיזה ממון, באיזה כבוד, באיזה גאווה, כל זה זה תיקון השושנה. הכל, כל יום ויום הוא מתחדש כנגדנו בהתחדשות. שנייה, בעקבות המשיך, כל העניין של העקביים, מה זה העקביים? העקביים זה סוף קומת הגוף, סוף קומת הדורות. זה המקום שבו השושנה ירדה למקום הכי נמוך. בוא תקבל תענוגים ממני, היצר צועק. תשימו לב, כל המדיה, כל התקשורת, כל העולם, מה הוא צועק בעצם? אצלי בעצם החיות, אצלי העושר, אצלי השמחה, אצלי התענוג האמיתי. לפני הגאולה, מכיוון שצריך, עכשיו מעלים את השושנה למקום הכי גבוה, לכן היצר מתעצם בכוחות שלא היו מימות עולם. מאיפה היה כזה דבר, שבן אדם הולך למכשיר 10 סנטימטר, על כמה? על 7.5 סנטימטר, ויכול לטייל במקומות הכי, הכי נוראים שבעולם, אפילו שימו לב, אז הכל, למה זה מגע ולא לחיצה? מכל כוח השינדלידים זה מגעים, זה הכל תחושות של מגעים, זה הכל שמה, נמצא שמה. המקום הזה. אז באמת המלחמה, בפרט בדור שלנו, בעקביים, היא עוצמתית בצורה מאוד מאוד חריפה, המלחמה הזאת. מה הכלים שלנו, איך הכלים שלנו? נתחיל, נגיד נקודה אחת, ובעזרת השם נמשיך עם זה. מה הכלים שלנו ללחם נגד הפיתויים הנוראים של שאומר לנו שפה התענוג, פה החיות. תשימו לב גם, שאחד הדברים שרואים את זה, זה ממש בהתגליה כבר, זה העולם נהיה משוגע מחיפוש התענוג למטה. פשוט משוגע, זה שיגעון כבר. זה כבר בכל כיוון. אם זה בתאווה הידועה, שיגעונות הכי גדולים. אז לא מספיק כבר התאוות, כבר עשו את זה לשיגעון, זה כבר לא תאוות, זה כבר שיגעון. כל זה בחיפוש, כל כך רוצים שהשושנה תישאר למטה. היצרה רוצה להשאיר את השושנה למטה, ובאמת הוא יודע ששנה, הוא מרגיש שמבררים להעלות את השושנה למעלה, לכן הוא נלחם בכל הכוחות, אם זה הסמים הכי מטורפים בעולם, זה התאוות הכי מטורפות בעולם, אבל איפה רואים את החוצפה? אתם רואים איפה רואים את החוצפה? זה שיש ניסיונות בעולם הזה, יש תאוות בעולם הזה, בסדר, יש, אבל שימו לב, להעלות את זה על דגל התרבות שלנו, זה היום מי שלא קורע ומשתחווה למציאות הגאים, זה ממש, הוא כופר. זה היום מי שיעיז להגיד איזה מילה נגד המושג של הגאים, זה אחד הפגמים הכי גדולים בעצם בתרבות האנושית של הדור שלנו. ויותר מכל העולם במדינה שלנו. מה? צועקים את זה באיזה, אמרתי למישהו, אמרתי לו, מלא התאווה, בסדר, יש יצרה בעולם, שיגונות בעולם, לא, נעזוב את העניין של התאווה, אבל פה זה כבר הרבה מעבר לתאווה, זה כבר צעקה, התרוממות התרבות האנושית, זה להיות משוגע, זה כל המרבה בלהיות משוגע, הרי זה משובח, ואם אתה בא וטוען טענות כנגד זה, והשם ירחם, זה, לא יודע אם יש תיקון, התקשורת היום, אם איזה איש ציבור בעיז להגיד איזשהו מילה נגד הגאים, ואם נשמע, מי שיודע לפענח את מה שהשדרנים אומרים בין המילים, בעצם במבט לחדשות, במהדורת החדשות המרכזית אומרים לו, אם אתה דיברת נגד התרבות התרוממות, התרבות האנושית, אם דיברת נגד זה, אין לך תיקון לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. לא יעזור לך שום דבר. זה 100,000 שנים אחרי הגאולה לא אין לך תיקון. איך יצאת נגד כזה דבר, זה, נגד השיא האמת של העולם? שימו לב, לקחו את שיא השקר, שמים את זה כשיא האמת. אומרים, התעצמות בירור השושנה. זה, וצריך לדעת, שבאמת באמת, לדעת שזה אחד הסימנים המובהקים שהגאולה הולכת ומתקרבת. אם היצר הרע מוכן לפתוח את כל החזיתות האלה בצורה כזאת, כדי שהוא יודע דברים שאנחנו לא יודעים, שבעזרת השם הולכים זה, לתקן את כל העולם. השאלה היא, הלכה למעשה, מה העבודה שלנו בזה? מה העבודה שלנו בזה? יש בזה כמה וכמה דרכים ובחינות והתבוננויות בנקודה של תיקון השושנה. אבל נגיד נקודה אחת, ובעזרת השם נמשיך עם זה, נקודה אחת, זה, קודם כל, לפני שאנחנו משיבים ללב, לפני שאנחנו מפנימים, התבוננות בשכל. ידיעה בחוכמה שלנו, לא בלב שלנו, מדגישים בחוכמה שלנו.
שקודם כל שנדע ונבין ונאמין בהבנה הזאת, שבאמת התענוג האמיתי היחידי זה להיות עם הקדוש ברוך הוא. וכל השאר זה שקר. אבל מה זאת אומרת זה שקר? הנה, מה זאת אומרת? הנה, יש פה עוגת קצפת, אם אני אוכל אותה אני אתענג. כן, אתה תאכל אותה, אתה תתענג. אבל עוד כמה דקות יהיה לך איסורים מצפון, ויחב לך הבטן, ואתה תתייסר על זה, איסורים כל כך גדולים על הדבר הזה, לכן התענוג הזה הוא, באותו רגע הוא תענוג, אבל למה הוא שקרי? כי אחר כך הוא רק מוליד הרס וחורבן. אמת זה בנייה, זה דבר שהולך איתנו הלאה. לכן, התענוג האמיתי, היחידי שיש, באמת, זה להרגיש את קרבת השם. זה מה שאומר דוד המלך, אחת שאלתי אותה, אבקש שיפתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. מה אומר דוד המלך? יש נועם השם. זה התענוג של להיות עם הקדוש ברוך הוא. שנדע, אפילו שאנחנו לא מרגישים את זה עדיין, רק נאמין בזה, נבין שיש כזה דבר, שניצוץ אחד של אור אלוקות בלב שלנו, זה תענוג של פי אין סוף מכל תענוגי העולם הזה. שרק הקדוש ברוך הוא טיפה יאיר לנו בלב את התענוג שלו, ובידי פעם ופעם מרחוק נותנים משהו, נותנים לנו איזה משהו כדי שיחזק אותנו. שאדם מרגיש את הקרבה, את הנועם שיש בקרבת השם, באותו רגע יבוא ויציעו לאדם איזה שניצל, הכי טוב בעולם, מה אדם מרגיש? מרגיש את האור האלוקי בתוך הלב שלו. מה הוא ירגיש את זה? מה אתה מבלבל לי את הראש עכשיו? זה כפירה להזכיר שניצל עכשיו בדבר הזה. באותו רגע האדם לא רוצה שום דבר ומואס בכל העולם הזה. נכון, אנחנו רוב הזמן בשניצל ולא באור האלוקי, זה חלק מהניסיון שלנו, אבל שנדע, קודם כל שנדע את האמת. הרגע בעזרת השם נדבר איך מאירים את האמת הזאת בתוך הלב שלנו, אבל קודם כל שנדע את האמת. טוב אמיתי, תענוג אמיתי, זה אך ורק שמרגישים בתוכנו, בתוך הלב שלנו, התנוצצות של אור אלוקות. וההתנוצצות הזאת היא באמת, באמת, אחד חלקי מיליארדים שבמיליארדים, מה שנקבל ברגע שיתחיל, שיבוא משיח צדקנו. ואנחנו מקווים שזה ממש בקרוב. שום נשמה יהודית לא יחסר, לא ידח ממנו נידח. אבל הדבר הראשון זה, למה אנחנו אומרים שהדבר הראשון זה קודם כל להשיג בשכל, בחוכמה, בהבנה. התענוג האמיתי זה הקדוש ברוך הוא. למה זה חשוב? למה זה הנקודה הראשונה? מכיוון שכל יום, כל יום, לפחות, יש יותר, אבל לפחות, אחת לשעה עגולה, 8, 9, 10, 11, היצר הרע משמיע לנו איזה שידור. זה יכול לבוא דרך איזה מבחוץ, זה יכול לבוא גם מתוכנו. מה הוא אומר? התענוג האמיתי היחידי שיש זה אצלי. זה אחת לשעה עגולה, בעקבת הדה משיחה, אחת לשעה עגולה, אדם מקבל איזה מייל, איזה אס-אמס, הודעת אס-אמס, וואטסאפ, הוא מקבל איזה הודעה. היצר הבא ואומר לו, תשמע, התענוג האמיתי היחידי שלי, זה אצלי. האדם, אנחנו צריכים לדעת, אתה שקרן, אתה משקר אותי. זה לא נכון, אין לך שום תענוג אמיתי. גם מה שיש אצלך תענוג זה ניצוץ שלקחת מהקדוש ברוך הוא, הוא השאיל לך את זה, כדי להביא אותנו בניסיון. זאת אומרת, הנקודה היסודית היא, בתיקון השושנה, בהלכה למעשה בתיקון השושנה זה, קודם כל זה לדעת שבאמת התענוג האמיתי היחידי זה, אין עוד מלבדו. ובאמת מדי פעם בפעם נותנים לנו, כדי שנוכל להתחזק בדרך הזאת, נותנים לנו אפילו לפעמים לשניות, לדקות, אם זוכים אז קצת יותר, להרגיש את זה בלב, ואז באותו רגע שאדם מרגיש את זה בלב, שזה רק ניצוץ, ניצוץ קטן שמגיע אלינו עכשיו, במציאות שלנו עכשיו, הניצוץ הזה באותו רגע שזה מאיר לנו בלב, אדם מואס בכל העולם הזה, באותו רגע הוא לא רוצה שום דבר, זה בכלל אין שום ניסיון באותו רגע, תבוא תציע לו את הפיתוי הכי גדול בעולם, לבן אדם שנמצא כרגע בניצוץ של אור אלוקות, מה הוא יגיד על הדבר הזה? מאוס ומבוטל לגמרי, לא רוצה את זה בכלל. לזכור את הרגעים האלה, כדי קודם כל, הדבר הראשון זה הבנה שכלית, באמת, התענוג האמיתי היחידי זה הקדוש ברוך הוא. זה הנקודה הראשונה בתיקון השושנה. שקודם כל שנבין, לפני שאנחנו בפועל, במעשה, לוקחים את השושנה ומעלים אותה למעלה, קודם כל שנדע, המקום האמיתי של היחידי, המקום האמיתי היחידי של השושנה זה למעלה ולא למטה. הפירוש הדבר, זה התענוג של הקדוש ברוך הוא, זה באמת האמת היחידה. שזה היסוד הראשון של תיקון השושנה. בעזרת השם, זה, נמשיך לדבר על זה.